תמיד יש לי עניינים עם האוזניות וקול ומיקרופון. אני מאוד שמח שפיטר נותן את ההרצאה היום על עירי האהובה קולון. הנושא של ההרצאה שלנו היום יהיה על אחת הדמויות המרתקות של המאה ה-11, הארכיבישוף של העיר קולון, אנו השני, שצריך לומר גם שהוא מככב. בספר שאני כותב, מכיוון שהוא אחד מהאנשים שהקהילה היהודית של קולון במאה ה-11 עושה לו כבוד. אני לא יודע אם הם עושים לו את זה אנטה מורטם או פוסט מורטם, מסופר שפוסט מורטם, אבל כנראה שגם אנטה מורטם, כלומר גם לפני מותו וגם לאחר מותו. הוא אחת הדמויות הכי הכי חשובות בהיסטוריה של העיר הזו, ובאמת האדם שהופך את העיר... למוקד מאוד מאוד משמעותי, ומה שפיטר הולך לדבר עליו היום הוא משהו שאני כבר שמעתי מפיטר בחלקים ובשברים במהלך הקורס שאנחנו לימדנו שנה שעברה על אירוע ופיוט ועל איך העולם היהודי מתייחס לאירועים קטסטרופליים, קורס שמהשביעי לאוקטובר הפך להיות קונקרטי בצורה יוצאת דופן. Um, וההרצאה uh, שפיטר ייתן היום, פיטר לנארד, דוקטור פיטר לנארד מהמחלקה לספרות עברית, שמצודתו פורסק, כמו שאתם תראו, הרבה מעבר לספרות העברית ולפיוט העברי עמוק <אף> אל תוך uh, העולם הבנדיקטיני והעולם הנזירי והעולם <אף> הפוליטי של uh, גרמניה של ימי הביניים. ההרצאה uh, שלו תעסוק בדמותו של אנו השני והדרך שבה הופך איש פוליטי אה, שביבי נתניהו יכול ללמוד ממנו תרגילים אה, לאח... לקדוש מקומי בקולון ובסופו של דבר לקדוש של הכנסייה. אז בכבוד פיטר. תודה יפי ותודה רבה פיטר. זה ממש משמח שנפגשים שוב, הפסדתי את הפגישה הקודמת. אה, כן, ו... ונוכחות יפה כזאת. כן, אז uh, ערב טוב, וזה באמת, באמת מפתיע אותי שיש אנשים שיוצאים מגדרם uh, דרך הרשת uh, לפגוש בן אדם כמו אנו. Uh, אני מניח שאפשר ללמוד יפה מאוד תולדות ימי הביניים מבלי לפגוש אותו אף פעם, ובמדעי היהדות בכלל uh, אין, uh, אין זכר לאיש הזה. אבל אני רוצה לעשות מהלך ו... ובבקשה שוב ת... תתערבו כשאתם משהו לא מבין כשאתם משהו לא מבינים או משהו לא מצטרף לאיזושהי משמעות בעולם שלכם אני חי עם אנו עכשיו כמעט עשור כי העולם הטקסטואלי מסביבו הוא די מורכב ואני ב... בתחילת הקורונה ציפיתי לכתב יד של הוויטה שלו, של הביוגרפיה שלו, וכשהקורונה נגמרה, אנשים שלחו לי סוף סוף את הקובץ של כתב היד של, ה... של הביוגרפיה שלו, אז, אז ככה הדברים קצת התנהלו, קצת בעצלתיים. אבל זה בינתיים, אני לפחות היום ביליתי עם כל החומרים האלה שוב, יש מסביב כל מיני ספרים פתוחים כאן מסביבי, וזה פשוט מראה שכן אפשר גם להתבגר עם, עם חומרים ישנים שפעם, שפעם עבדתי עליהם. אני מקווה מאוד שזה מתישהו יצא כספר של הטקסטים, של עולם הטקסטואלי הזה, פלוס אותו מהלך שאני מנסה להציע, מנסה להציע היום, ואני קודם כל, איך אומרים, חייב קצת, קצת התנצלות. אני לא יודע אם כל אחד יודע איפה זה קל, כן? או קול, או קולה, בניב המקומי היום שם. אנחנו נמצאים בגרמניה, במערב גרמניה, לאורך הרנוס, שכאן, איך אומרים, עובר מ... עובר משוויצריה כאן דרך הברך כאן ליד פרנקפורט ואז דרך קן דרך הברך ועוד פעם יוצא בהולנד בנדרלנד אה, לים הצפוני וממול נמצא לונדון כלומר אם אתם רוצים כן זה חצי הדרך אה, פחות או יותר בין פרנקפורט ללונדון וזה גם משפיע מאוד על האווירה והתרבות שבעיר הזאת. זה שהאזור הזה יותר קרוב לפריז וללונדון מאשר לברלין, זה גם משפיע על התולדות המקום הזה עד עצם, עד עצם היום הזה מבחינה תרבותית. אוקיי, עכשיו אני מנסה כל פעם להזיז את זה, אוקיי. עכשיו, מה יש לנו במדעי היהדות עם, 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 עם אנו? זה הקטע כולו שמדבר על, ה, שמדבר על ה, אנו והיהודים באופן ישיר. וזה לקוח מאותו אוטוביוגרפיה. נדירים כאן המקרים שבהם גם בבית הכנסת של היהודים, אויבי המשיח עצמם התעוררה עם אור ראשון זעקת הדירה וקריאת שבר. אחדים ביקרו את שמו שלנו ואת מכובדותו שלנו ואת הגינות אורח החייו, כאשר אחרים כוננו על מותו ועל עצמם. וזה קטע לא ערוך טוב בלטינית, וניסיתי לתרגם אותו ככה לעברית, שזה שומרים את השברים, מישהו רצה לנסח משהו, למה היהודים בוכים על, על אנו, ואת זה אנחנו יודעים מחבר שלו שכתב לו כתב דברים אחרי מותו עליו, הוא היה עם חובות אדירים, כארכיבישוף, כראש העיר של קלן, לכל העולם כולו, ובין היתר ליהודים. וכשבן אדם כזה מת, אז יש סיבה טובה... פיטר, אתה... אתה מדבר על חוב כספי? חוב... ש... חובות כספיים, כן. עצומים לכל הכיוון, והנה זה מה שיש לנו, היהודים היו בקשר איתו במובן הזה. וכוננו על מותו ועל עצמם. ואולי יש כאן איזושהי עקיצה אירונית שהנזיר שכתב את הטקסט הזה לא לגמרי חשב שהם בכו על המות של הבישוף, אלא, אלא... אלא... התכוננו על בעל החוב. אבל אנחנו, יש לנו אזכור מן הצוואה שלו, שהוא ציווה באופן מפורש לשלם ליהודים את חובותיו. אז יש כאן איזה יחסים מיוחדים. אבל זהו זה, מבחינה זו, זהו אנו והיהודים. מבחינה מטריאליסטית ובאופן באופן, באופן החומרים הגלויים. אני עכשיו רוצה אבל לעשות דרך אחרת ולהצדיק את עצמי למה אני כאיש ספרות עברית מתעסק עם טקסטים לטינים ועם העולם שלו. וכאן יש העניין הזה, שכמובן, הטקסט... העולם הטקסטואלי הזה הוא כל כך זר ומוזר לרוב חוקרי הספרות העברית, שמוכנים בספרד, באנדלוסיה, ללכת את כל הדרך הזאת, אבל בתרבות האשכנזית לא, כי אין להם שאלה מחברת בין שני העולמות הספרותיים האלה. להכיר את הספרות הערבית הערב... של אנדלוסיה נחשב כמטרה עילאית, אבל להכיר את הספרות המסביב ליהדות אשכנז לא נחשב כי כאמור האשכנזים לא התבוללו אף פעם כשיח הזה לעומת זאת היהודים הספרדיים וכן הלאה וכן הלאה. השיח הזה אני מקווה מאוד הוא לא רלוונטי לפה אלא מה שנקרא השמצות אבל הבעיה עדיין נשארת. במחקר של העולם האשכנזי יש עדיין חרדת השפעה כלומר עם האורלד פלום נשאלתי את... מהביקורת הספרותית של הרולד בלום, שבעצם חרדת ההשפעה שוללת ממני את המקוריות כן? וכאן אני רוצה לעבור לפרדיגמה אחרת וזה קהילות מזדמנות של שאלות משותפות כלומר, לדוגמה, מעגל תרבות הכתיבה. איך אני כותב על מה? עכשיו אפשר לראות את זה מבחינה ספרותית, מה אני מנסח, אבל אפשר גם לשאול לדוגמה את השאלה הכי פשוטה, איך אני כותב, עם מה, איזה כלי אני כותב, על איזה מצע אני כותב. והנה מתברר שיהדות אשכנז היא מפוצלת לשלושה אזורי השפעה. אחד, יש לנו uh, מזרח, דרום uh, מזרח אשכנז, שם כותבים על כמעט אור חום. יש לנו את, את צרפת, שם כותבים uh, עם אור חום, אבל עם בדיו אחר. ויש לנו אזור שבו כותבים על קלף לבן, וזה החבל ארץ מאיטליה דרך חבל הרנוס, דרך קלן לאנגליה. וכן הלאה. ואפשר להבדיל את זה פשוט, יש כאן עניין אנשים כותבים והם שותפים לתרבויות שונות ברגנסבורג, במזרח גרמניה, לתרבות הביזנטית, טיפול אחר בקלב, בצרפת בטיפול אחר ו, ודיו אחר, ואז יש לנו את העניין הזה. זה כאן יש שאלה, קהילה של שאלה משותפת. הבנדיקטינים, הנזירים, היהודים שכותבים ומשתמשים בספרים, יש להם קהילה מזדמנת מסביב לטכניקה של כתיבה וכן הלאה. ואותו דבר גם לגבי העניין של הקדושה, איך מנהלים את המשאפ או את השאיפה הזאת וכן הלאה. ושוב, אני רק רוצה להגיד, כן, קדוש, איוס, סנקטוס, אם אתם רואים את המילה הגרמנית, סילי, באנגלית זיליק, כן? זה מישהו סילי, ויש את המילה, יש את המילה הולי. זה רק מלמד שעכשיו, בין המושגים הכל כך שונים, מילים כל כך שונות, יש אבל בכל אופן עיסוק משותף בתרבויות של ימי הביניים, כן? אז מכאן אני רוצה להגיע. ועכשיו, יש לנו את הצד הכי חזק של הספרות העברית, וזה שמתחילים בספרות העברית, מרכזי יצירה חדשים, ולתורתנו הם עושים את זה בעברית, וזה מאפשר לנו את המעקב אחרי זה. בהתחלה מגיעים ספרים, והיהודים במקום החדש מעתיקים, עושים תקצירים, מלקטים ומארגנים את הספרים מחדש ויוצרים לעצמם ספרים, כן? אם זה התנ״ך, אם זה התלמוד, אם זה מישהו, אם עם... כל... כל הטקסטים. שלב שני הם כותבים פירושים ותרגומים, כן? Uh, יוצרים בעצם לפעמים גם יצירות כנגד כשקשה להם לתרגם את זה ישירות. פירוש רש"י מוכר לכולם, עשו באשכנס את מפעל הפירוש היה אחת מן הגדולים uh, בימי הביניים uh, מסביב לשנת אלף uh, וכן הלאה, אבל אחר כך גם מפרשים בפרובנס וכן הלאה וכן הלאה, באיטליה וכו'. עכשיו יש את השלב השלישי, התגובה היצירתית, הכתיבה האוטוכטונית. האוטוכטונית במובן הזה שאני מתעסק עכשיו באקט הכתיבה עם עצמי, עם עולמי. כלומר, נוצרת מתלות גמורה מטקסט שבא מבחוץ למערכת, אני עובר בסופו של דבר לכתיבה עצמית. וכאן יש לנו אירועים מרתקים מגבילים. בין היהודים שיושבים בגרמניה לבין הגרמנים שיושבים בגרמניה. כלומר, גם הגרמנים שיושבים בגרמניה הם היו בהתחלה תרבות אוראלית. הכל הטקסטים נמסרו בעל פה. זה עיקר הצד חזק שלהם. ואז בא סוכן כמו הכנסייה ומביא טקסטים מעבר לאלפים או מצרפת או מביזנטיון, והנה עכשיו מתחיל עיבוד מקומי. נוצר פירוש, הטקסטים מתורגמים פתאום, ואז חל פתאום רגע שמתחילה התגובה היצירתית, הכתיבה האוטוקטונית במרחב הגרמני. ובשני התרבויות, בשתי התרבויות, התרבות היהודית בגרמניה ובתרבות הגרמנית בגרמניה, חלים שלבים מאוד דומים במקביל ושם אני עכשיו התחלתי לחפש את הקהילות המזדמנות בשאלות משותפות מסביב לנקודה הזאת ואחת הנקודות איך אומרים איך אפי כבר אמר אנחנו די קרובים לזה כשיש פתאום קטסטרופה קטסטרופה של תתנו, המסעי הצלב ואנחנו פתאום רואים שיהדות אשכנז צריכה להגיב על אירוע טראומטי. ומה שהם עושים, הם עושים פתאום תגובה להשמדת עיקר הקהילות שלהם, ואת, ומספר, אם לא מחציתם, אז קצת יותר של יהודי גרמניה. נרצחים תוך שלושה ארבעה חודשים ועכשיו נשאר דור וצריך להתמודד מה לעשות ושוב אני עכשיו מבחין בין תמלול, תכתוב, עריכה ומסירה כלומר יש אנשים שמגיבים ואומרים משהו ואנחנו רואים את זה כעת בטלוויזיה ואנחנו רואים את זה בכל הערוצים שאנשים מדברים על האירועים שהם עברו עליהם ומנסים לזכור, ומנסים להנציח את זה, מתחילים לכתוב. אבל אז אנשים רואים מה כתוב יותר טוב, מה כתוב פחות טוב, מה אפשר לערוך את זה, ואז יש את השאלה אם הדור הזה שוכח את זה, או מעביר את זה באיזושהי צורה למסירה. וליהודי אשכנס יש משהו נורא מוזר, ממור בוך מילה בעברית צחה. ממור, מלטינית ובוך בגרמנית זה ספר זיכרון של השמות של הנרצחים הם קיימים בתמלול, הם קיימים בתכתוב, בעריכה ובמסירה יש לנו דרשות שמגיבות אין לנו שום קובץ דרשות של זה אבל יש לנו הדים וכל היצירות האחרות לדרשות שמגיבים על האסון סליחה לנו... סיפר? סליחה, אפשר לשאול תמלול ותכתוב למה אתה מתכוון בשני המונחים האלה? תמלול אומר שמישהו מעביר חוויה לאיזשהו רצף של היגד, כן? אני עצוב, כאב לי שזה ש... ואז יש את המילה X בשביל מה שעבר עליי. וזה תמלול, אני צריך למצוא מילים, כן? זאת אומרת... זה בכתב או בעל פה? ואז תמלול הוא קודם כל בעל פה. אני מצליח לדבר על זה, ואז אולי אני גם אכתוב את זה, כן? ואז יש אה, לקחת ביטויים ספרותיים ולערוך אותם ולהפוך אותם ליחידות שמועברים במסורת, כן? התפילה, המי שברך, היזכור, השימוש בקדיש באשכנז המיוחד, של קדיש יתום, הכל חוזר על תגובה יצירתית באותו הלם על הרדיפות. יש לנו פיוטים, וזה פיוטים ששוב, מי שחי באשכנא לא קולט את זה בכלל, איזה שינוי זה היה. נכתבים סליחות לא על המצב הקיום האנושי מול אלוהיו, עם חטאיו ובתקוות לישועה, לא, נכתבים עכשיו סליחות על מה שקרה פה למישהו שם. נזכרים שם מקומות, נזכרים שם תאריכים. נכתבים קינות לתשעה באב. זאת פריצת מסגרת לא מוכרת משום מקום אחר. תחשבו על זה עכשיו, שבעוד שנה מישהו יגיש לשמחת תורה הושנות חדשות שידברו על האירוע של השנה. אוקיי? Okay? Okay. זה, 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 זה יהיה מהפכה, כן? ואז זולתות, מפני שזה קרה בשבתות, מכירים את זה מאיפשהו, פתאום משנים את אופי השבת בפיוטים שלו, וכותבים פיוטים על הגזרות לשבתות. אין דבר כזה, אבל נפסק, יש time out באבל בשבת. שבת אמור להיות חלק שישים של עולם הבא, לא uh, נבירה ב, uh, בסיכונות הכואבים, כן? זהו שינוי דרסטי שהאשכנזים עושים, רק שמישהו אשכנורמטיבי לא מרגיש את זה, כי זאת אשכנז, זאת בעצם בסופו של דבר הזהות של אשכנז. ובין היתר יש כאן כאן את העניין של הכרוניקות, חומרים שנכתבים, שמתארים את מה שקרה באופנים שונים, שונים בסגנונות שונים, אבל יש כאן שימוש ביצירה. ולכאן אני נכנסתי, וכשעסקתי עם החומרים הזה בצורה אינטנסיבית בתרגום שלהם, בעיקר של הפיוטים לגרמנית וכתיבת פירוש, אני פתאום ראיתי השאלה, רגע, זה, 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 הקהילה הייתה, נניח רוב המנהיגים של הקהילות האלה, נרצחו, התאבדו, וכן הלאה, שחטו את המשפחות שלהם. איך הם הגיעו אחר כך לכזאת יצירה תוך שנות דור, אה, דור או שניים, אוקיי? אז כאן השאלה שהייתה, ומכאן אני מגיע עכשיו בחזרה, כן? איך הופכים בישוף לקדוש בימי הביניים? כי התשובה של האשכנזים הייתה, שאף על פי שאיש לקח את החרב שבידו ושחט את עצמו, או הלך אל הנהר, או שרף את בית הכנסת עם הספרי תורה בבנים, הם הוגדרו בדור לאחר מכן כקדושים. זה, זה היה הפתרון. כשמישהו שחט את ילדיו ואחר כך את אשתו, הוא היה קדוש אחר כך. איך אני אמור לחיות עם זה? מאיפה זה בא. וכאן התחלתי לחפש, וכאן הגעתי, הגעתי לסיפור של, של אנו, כי כאן גם קרה משהו, לא רק שבישוף מאוד שנוי במחלוקת לגבי המדיניות שלו, והפוליטיקה שלו, וכן הלאה, ומעורבות פוליטית שלו, וריאל פוליטיק שלו אה, אה, בא, באימפריום, ומול האוכלוסייה המקומית, לא, הוא פגע בעצם אנושות בתהליך שאיך חופרים בן אדם לבישוף. אז לכן אני אתן רגע את הסיפור חייו ופשוט שאנחנו מבינים. הוא נולד ב-1010 בערך בשוואביה, שזה חלק אחר עם ניב לגמרי אחר בדרום גרמניה. ו... אבל אחרי שמנסים להכשיר אותו מפני שהוא לא מן האצולה הגבוהה לאיזשהו אביר שיעשה קריירה בצבא, לא האיש הזה שובר והולך לבית הספר ליד הקתדרלה בבמברג, הופך להיות תלמיד מוכשר, מורה, מנהל של בית הספר, מתגלה על ידי החצר הקיסרי והופך להיות ראש הצ'פטר של הקתדרלה בגוסלב. זאת אומרת הוא מקבל מקום לאחד המקומות היוקרתיים שקרובים לשלטון בעניין של הכשרת הכמורה לדור הבא. שנתיים אחר כך הקיסר הופך אותו לארכיבישוף של קלן. ואיך אומרים? הוא לא מאונזרמנשן, הוא לא מדבר את היידיש שלנו, לא את הערבית שלנו, לא את שום שפה, הוא לא משלנו, הוא שוואבי, הוא בכלל לא לעניין והוא לא שייך לאליטה המקומית, אוקיי? במקביל, האיש הזה בגלל הכישורים שלו להיות מאוד תכליתי ולא למצמץ פעמיים, הוא הופך להיות השליט והקנצלר של המחוזות הקיסריות באיטליה. זאת אומרת, הוא מנהל עכשיו בישופות בקלן, בצפון גרמניה, והוא מנהל את צפון איטליה מבחינת השליטה של הקיסר הגרמני. אוקיי? עכשיו, הקיסר מת, והבן הצעיר שלו נכנס לתפקיד, אבל הוא צעיר מדי, אז הוא חוטף אותו, לוקח את סמלי השלטון, הופך להיות שליט בפועל של... בתקופה של כמעט שלוש שנים, של, ה... של האימפריום רומנום, מנהל את כל הפוליטיקה ונשאר עד 1072, משפיע מאוד בפוליטיקה האימפריאלית, ואיך אומרים, גונב ולוקח מכל צד, כל דבר שיגביר שיג... את כוחו מצד אחד ויגביר את עושרו של קלן, אוקיי? איך הוא הולך פיטר, זה לא הגיוני. מה? שהוא משתלט ככה על ה... איזה כוח יש לו, מה... הוא מחליט. את מכירה את זה שיש פוליטיקאים שלא מחליטים? אז הוא מחליט. אין מי שיתנגד לו? יש לו אויבים מכאן עד להודעה חדשה. ואנחנו... זאת הבאסה כשמתעסקים בחומרים ה... התיעודיים שיש. הוא רב עם כל העולם, ולא אשתו, <אח> עם, עם הבישופים האחרים, עם, ה, עם השליטים האחרים, אבל הוא כל הזמן עושה גואליציות, ושלטונות ומעביר וזה, ו... ועושה קופה בדרך, אוקיי? אבל הבעיה הגדולה בחייו, שבשנה מאוד בעייתית מפרט השלטון המרכזי בגרמניה, גם יש נגדו מרד נגד שלמה המלך שמוקח מיסים גבוהים מדי בבניית המקדש של קלן, כלומר של העיר, העיר הקדושה של קלן. ובמרד הזה הוא מתפרש שוב, מאוד החלטי, מדכא באכזריות את הדיכוי, 600 אנשים עוזבים את העיר והם בחרם. ואסור לעזור להם, מאבדים את כל הרכוש שלהם בעיר, הוא uh, מוציא אנשים להורג, אין שום בעיה בשביל לד, לדכא את, uh, את, uh, את, uh, את המרד הזה. ועכשיו קורה טרגדיה, שנה אחר כך הוא הופך להיות חולה מאוד ומת בקלן, אבל הוא יודע שהוא לא יכול להיקבר בקלן. כי בקלן יהפכו את הקבר שלו כמו שהוא הפך את הבתים שלהם, אוקיי? אבל הדבר עוד יותר גרוע. תסתכלו מתי הופך להיות קדוש. עוברים יותר ממאה שנה. במאה ה-11, הקהילה המקומית מכתירה את הקדושים שלה. היא מכריזה על הקדושים שלה, מקימה את הפולחן וכן הלאה. במאה ה-12 מתחיל אותו תהליך שהאפיפיור מחליט על הקדושים, ורק אז, נגד הגינוי מבחינה הקהילה המקומית, הוא, מצ... הוא הופך להיות קדוש. ועל זה אנחנו רוצים לדבר. עכשיו, אתם רואים כאן את החבר'ה האלה, אלה הם האנשים, שבעת האנשים שבוחרים את המלך של גרמניה. אתם רואים כאן, שלושה אנשים חילוני, ארבעה אנשים חילונים ושלוש עם כיפות, האלה עם הכיפות זה הבישופים, כן? וכן הלאה. ואם אתם רואים את הצלב האדום ואת הצלב השחור ובאמצע את הגלגל השמש של מגנצה, אתם רואים כאן את הבישופים המרכזיים שהיו חלק ממכתירי המלך, כן? רק כדי להראות את המרכזיות הזאת של ה... Uh, של הבישופים של כמה ערים. אנחנו חושבים היום שבישופים עוסקים בענייני דת, אבל בישופים היו שליטים של אזורים נכבדים ועשירים uh, בגרמניה, אוקיי? Okay? אז זה עכשיו uh, uh, מבט אחד. עכשיו כאן אתם שוב רואים משהו נחמד, שאתם רואים כאן את הבישוף מקלן, אתם רואים כאן את הצלב השחור של קלן, ואתם רואים את הבישוב, הוא יושב בגלימה, ואתם רואים כאן יהודי שהולך עם הגלימה משנה שעברה. אבל נותנים לו, גם זה אמירה מאוד מאוד מעניינת. אתם יודעים, בן אדם קונה לעצמו כובע בשני דולר, ואחרי שנה הוא מוכר את הכובע שלו בדולר לשרת שלו, וקונה לו בשני דולר כובע חדש. כמה הוא הוציא על הכובע החדש? כמו השרת שלו. אתם מבינים את זה? זאת השיטה פה, אבל אנחנו רואים שיש כאן אינטראקציה בין הבישוף של קלן לבין יהודי. זה בא מכתב יד של שירה גרמנית מן המאה ה-14, כן? אבל אלה הם הדברים המעניינים שמראים לנו שיהודים הסתובבו שם גם כן. אף אחד לא מדבר על קונדיבנציה, אבל יש כאן שותפות ובעיות. בין היתר, איך? עובדים עם כסף. וכאן אתם רואים שמן המעיל הזה של הבישוף נשארו שרידים בסמל של העיר קלן, ובעיקר מפני שהיא המכתירה של הקיסר, היא לוקחת לעצמה את הסמל של הנשר ואת הכתר של הבישוף באמצע. עכשיו שוב, האחי בישוף מקלן הוא השופט באזור, כן? והוא גם השליט והשופט, ובשביל זה יש לו חרב שמסמל את העניין של השפיטה. כלומר, כן, כשהשופט יושב, כשהמלך או השליט יושב עם החרב על הברכיים, אז זה סימן שעכשיו יש לו את הכוח הזה לשפוט לחיים ולמוות. אז זה צד אחד שאנו צריך, צריך להבין שזה מה שהוא עוסק רוב ימי חייו, מתעסק גם בשלטון החילוני לחלוטין לאוכלוסיות גדולות ומרכזיות. עכשיו, בצפון איטליה הוא מכיר פתאום איזושהי תנועה אצל בנדיקטינים שמדהימים אותו. אלה הם בנדיקטינים שבאמת מתעסקים במה שנזירים לדעתו צריכים לעסוק. אז הנה, מצד אחד יש לנו את החרב שלנו, לפחות עוד בציור, אבל מצד שני הוא מקים מנזרים. עכשיו אם אתם רואים כאן את הבגד שיש לו, את הפס הזה של הבת שיש לו, הפליום יש רק באותה תקופה, רק לאפיפיור ולעוד שלושה ארכיבישופים יש את הסמל הזה. זאת אומרת הוא היה מן האנשים החזקים, ביותר גם מבחינת ההיררכיה הדתית. אוקיי, המהלך הגדול שלו היה עכשיו עריכת רפורמה במנזרים, והנזירים הבנדיטינים לא שכחו לו את זה עד למאה ה-19, כי אז הם פתאום לא הבינו למה הוא לא מקדש את האפיפיור בראש. עכשיו, השיטה היא 888, שמונה שעות לגוף, ישנה, אוכל וכן הלאה, שמונה שעות לעבודה ושמונה שעות לעבודת האלוהים. וזה מה שהוא עושה, והוא דורש מן הנזירים לעבוד, ולעבוד זה אומר בין היתר ליצור טקסטים, להעתיק טקסטים, להעביר תרבות וכן הלאה, וזה משהו מאוד חשוב. השכלה, השכלה, השכלה. הבנדיקטינים עד עצם היום עוד ניזונים מזה, והנה אנחנו רואים כאן על המפה הזאת את הרשת הזאת של התרבות ה... של התרבות הבנדיקטינית, שהיא בהשפעת הרפורמה שעשה אנו. רק מה שאנו החליט היה חד משמעי. הנזירים המקומיים בוחרים את אב המנזר. הפרובינציה המקומית, הם בוחרים את העניינים, אין מינוי מלמעלה. ועל זה במאה ה-19 האפיפורים כבר לא יכלו להסכים, ולכן זה יצא מאוד לא טוב. אבל כשהוא מת, הוא מת בקלן, הוא עושה טיול בין, ה, בין המנזרים, אני מקווה שזה איכשהו יעבוד, ביום ראשון הוא עושה טיול כזה מן אדום לכנסיות, ואנחנו פתאום מתחילים להבין, רגע, יש המון כנסיות קדומות מאותה תקופה בקרן, ובין היתר כמעט בכולם, טיפל ובנה והוציא כסף עליהם, זה היה אנו שבנה אותם. הוא ירש הרבה מקודמיו, כולם כבר בנו על זה, אבל <coughs> הוא לקח את העיר הפורחת, ולקח ממנה כל כסף, לבניית של כנסיות שעמדו לרוב עד למלחמת עולם השנייה ולאחר מכן שוב שופצו. עכשיו הוא עובר טיול כמת הוא עובר וכאן ברוב היהודי היהודים גם כן מכבדים אותו אבל בסוף הדבר הכי דרמטי שביום האחרון הוא לא נגבר באחת הכנסיות בקרן אלא יוצא לצד אל השני של הריין ונגבר במנזר שבו הוא, הוא משרת. ושוב אנחנו רואים כאן את ההתייחסות שהיהודים בחו עליו, אוקיי, זה מה, ש... זה מה שקורה. אוקיי. עכשיו, איך התהליך להפיכת קדוש עובד היום? במאה ה-11 צריך אורח חיים מופתי, מלווה בניסים, הכי טוב למות כמרטיר, זה עוזר מאוד במרחב הגרמני והצרפתי וכן הלאה בכנסיות וה, שהן בגבול של העולם הנוצרי. <coughs> צריכים להיות אחר כך ניסים ליד קברו או בנקיטת חפץ, אתם לוקחים את המסרק שלו או את הנעליים שלו ופתאום משהו קורה או בשמו. יש להיות איזשהו ייסוד פולחן ליד קברו שמצריך את העברת המקום קבורתו, כלומר המקום כבר לא יכול להכיל או צריך לבנות שם משהו כדי שאנשים יכולים שם להתפלל ולהשתתף בניסים ואז הוא נכנס לבסד התפילה האזורי ואז בסופו של דבר ההכרה הבינלאומית היא קורית על ידי חילופי עצמות, כן? כל מי שהיה במוזיאון ה... של הפרנסיסקנים בירושלים יודע שיש להם מגירות, מגירות של חילופי עצמ, עצמות או חלקי גוף שהם חלק מן ההכרה ההדדית. היום זה עובד קצת אחרת. מישהו, אם אתם רוצים להיות קדוש בכנסייה הקתולית, אז תתארגנו, אתם צריכים איזשהו ארגון קתולי מקומי בשופוט. או מסדר נזירי, אחר כך יש מישהו שהופך להיות הסוכן, האקטור, והוא עכשיו מכין תיק על חיי פלוני-פלונית, דוח ההעברה, ספר ניסים. יש לי כאן ערימה של משהו כמו חמישה ספרים שנכתבו על אנו בשביל ההכנת התיק הזה. ואז מתחיל פתיחת מהלך משפטי, יש פוסטולטור, שמי שמציג את התיק, לעומת זאת יש את האדבוקטוס דיאבולי, את הפרקליט של השטן, והוא צריך להראות שהבן אדם הוא לא קדוש, אוקיי? זה משם בביטוי הזה פרקליט, פרקליט השטן. ואז הוא מתקבל בשלב ראשון כבאטוס פעטה, או אחר כך על ידי האקט הקנוניזציה הוא נרשם במטרולוגיום של הכנסייה, אוקיי? זה התהליך והיום הוא כרוך במשהו בין 300 אלף יורו ל-500 אלף יורו. אתם יכולים להבין, להיות קתולי, קושי, זה הרבה יותר קשה להפוך להיות קדוש מאשר להיות מארצות עשירות, אבל זה הסיפור. אוקיי. עכשיו, יש לנו את העניין הזה של, ה של, ה של התיקים האלה, אבל המקורות הם, הם מטריפים איך הם נבנו, איך הם נלקחו. וחלקם שוב הלכו לאיבוד. מה שכאן מעניין אותי עכשיו, זה בין היתר העניין שקורה בקהילות, בין הקהילות של הנזירים. יש את המנהג שמישהו כותב לקהילה השכנה, רשימה של השמות שאלה שאנחנו מתפללים, מזכירים אותם בתפילותינו, כדי להוסיף נומן לקהילה שלנו. ואז, כמו שאתם מתפללים, בשביל האלה שלנו, אנחנו מתפללים בשבילכם. מזכיר לכם משהו? הממו בוך, שהוא לא רק מקומי, אלא מחליף רשימות של נפטרים מיוחדים, קדושים בין קהילות, אז הנה יש לנו בדיוק את העניין של החלפת רשימת נפטרים. יש לנו... רגע, פיצ'ר, נ... אבל הם לא בהכרח קדושים. הם, הם חשובים... לא, הם, הם יכולים להיות נזירים פשוטים. ו וטובים, אבל זה, הם רוצים לשמר על הנומן. כלומר, שוב, אני רוצה להזכיר את זה, היזכור, כמו שאנחנו מכירים אותו, קיים גם בעולם המזרחי ובים תיכוני, לכל אותם אנשים שמתו לפני יום כיפור. כלומר, מי שמת יום אחד אחרי יום כיפור, הרי היה יכול להיות שוב חוטא. ואז צריך להזכיר אותו ולצרף אותו לקהילה, כדי שיזכה ביחד עם כל הקהילה. לכפרה של יום הכיפורים. אז לכן יש אזכור בקהילות המזרחיות. אבל אצל האשכנזים יש גם אחר כך ברגלים וכן הלאה וכו'. עכשיו, יש לנו רשימות עם תאריך, עם יור צייט, כן? הנה, מופיע, מופיע לנו אנו, ואנחנו כיכולים לראות שהאזכור הזה של אנו, הוא עוד לפני שהוא הפך להיות קדוש. כלומר, הוא נרשם כבר בדיוק כמו שהארת, הוא לא היה קדוש, והוא כבר כן נזכר בקסנטן, אה, בחבל הרנוס, באחד המנזרים, הוא נזכר ביום ספציפי בשנה בדיוק ביורצייד. עכשיו, שוב, אני לא חושב שיש כאן השפעה שאחד לוקח מן השני, וואלה, לא, אלא יש בעיה לשתי הקהילות, ושתי הקהילות משתמשים באמצעים דומים, כי הם סך הכל... רוצים שהנוכחות של הנפטרים היקרים יהיה אצלם גם בהמשך. ואז יש לנו דבר שיש לנו פחות ביהדות, וזה האור הפרונוביס. אותה בקשה, בבקשה תתווך בשבילנו, אנחנו לא ראויים, תעשה לנו את זה. אבל שוב, אם אתם מסתכלים כאן באופן מדויק, אתם רואים את הבאטוס אנו והסנקטוס מאוריציוס. זאת אומרת, יש כאן עדיין שתי הגדרות, אנו עדיין לא קדוש כשהכתב היד הזה, השריד הזה של הסידור הנוצרי הזה נכתב. עכשיו יש לנו כאן כלי שהוא מהמם, שכותבים בעצם פיוטים שירי, שירים לתפילה של הנזירים לכל היום. של, של פטירתו, של יום שמזכירים אותו. עכשיו, זה 12 שירים שנכתבים, זו תוכנית מלאה, טקסטים שמזכירים, יש שם עוד פרטים על הביוגרפיה שלו וכן הלאה וכן הלאה, אבל מה עשו האשכנזים כש... אוקיי, בסדר, אני פשוט רוצה להעלות את זה, פתאום זה נוצר איזשהו טעם מאוד מאוד מעניין, שיש כאן שתי קהילות שמתמודדים עם משהו, ו... הולכים בדרכים, מקבילים לחלוטין, אחד בלטינית, אחד בעברית, אבל הולכים בטכניקות ספרותיות אחרות וכן הלאה וכן הלאה, אבל עושים משהו מאוד דומה. אז כאן אנחנו נופלים עכשיו על הרעיון הזה של האנוליד של שירת אנו. ושירת אנו זה טקסט נורא מוזר. הוא בשפה שאיך אומרים, לא... Uh, לא מוכר לרוב האנשים שמתעסקים בספרות גרמנית של ימי הביניים. יש לנו גרמנית של ארצות השפלה, כמו דאץ', כן? דאץ' ודויץ' זה די דומה. יש לנו גרמנית של האמצע ויש לנו אובר אוברדויץ' באזור ההררי של הדרום. עכשיו, בין שני הגושים האלה של הדאץ' והנידרדויץ', יש אזור מסוים מסביב לקלן, ששם מדברים ניב מיוחד, ושם פתאום כותבים את הטקסט הראשון, הספרותי הגדול, כותבים בשבילנו, בשביל לקדש אותו, אוקיי? זה הדבר המוזר, ועוד מאה שנה יש לי עוד שתיים, שלוש תפילות, וקצת, ושניים, שלושה תרגומים של טקסטים, אבל זה הכל מן התקופה הקדומה. אבל לעומת זאת, יש אזורים שיש עדיין, מדברים עדיין ריפוארי. אוקיי. עכשיו נעבור לטקסט. הטקסט הזה, אני רק מראה את זה כאן, אם לא, זה אוקיי. זה, הטקסט שלנו לא הגיע אלינו בכתב יד, אלא הוא הגיע אלינו דרך חוקרים של השפה הגרמנית, שאמרו כמה זה מוזר, כמה זה משונה, והם רשמו את זה בעידן הרנסאס, ו... ואיך אומרים, ראו את הזה, הכתב היד לא שרד שהם ראו. עכשיו, לצערי הספרייה הלאומית לא הצליחה לארגן את, ה... את העניין של השכפולים, הש... אז ב... ב... איפה זה הופיע? המצלמה? מתישהו? לא, היא... היא מחפשת פנים. אז יש חוברת של טקסט וקונטקסט של האוניברסיטה הפתוחה. היו פעם מפגשים כאלה. ושם אני פעם הרציתי על הטקסט הזה בשלבים הראשונים ביותר, וזאת המהדורה העברית היחידה שקיימת כעת בשוק. אני מנסה לסרוק את זה, ואז מי שירצה יכול לבקש את הטקסט בהמשך. נקפוץ מיד מן הצדדים הטכניים האלה לטקסט עצמו. זה שיר ארוך, שיר אפי, עם חלקים מאוד מאוד ברורים, כש... שהוא מציג את עצמו כמשטרשר ומתהלך, אבל יש לו פתיחה, תולדות הישועה, ואז מגיע עד אנו כהגמון בקל. נראה כאילו שבע מחרוזות, ויופי, הגענו למטרה. אנו, הגמון בקל. ואז הוא מתחיל עוד פעם, לא תולדות הישועה, לא פעם איך בני אדם נושעים מן העולם הזה, אלא פתאום הופך להיות תולדות העולם. עכשיו, אין לגרמני אלא מיתוס מול תולדות עולם. אין לו היסטוריוגרפיה. כל ההיסטוריוגרפיה באה ממקורות לטינים מתווכים דרך הכנסייה. וזה משהו מאוד מאוד מרשים. המשורר הזה שכותב בניב המדובר ולא בלטינית, משתמש במקורות מן העלית של העלית, עדית מן העלית של הטקסטים הלטינים שנגישים לו במנזרים. ומשתמש בזה ומציג אותם לעם, עושה תמורה. אתם רוצים לשמוע משהו על אנו? <coughs> אני נותן לכם משהו, ואם אתם מסתכלים, כן הופך להיות המטרה של הטקסט הזה. אני אתן לכם עכשיו בתמורה שאתם מקשיבים לתעמולה שלי, לראות באנו קדוש, אני אתן לכם היסטוריה, אני ממקם אתכם על המפה. ובסוף, בחלק האחרון, הוא גם מדבר על חייו של אנו ומעשיו, ושוב, שם הוא יותר, הרבה יותר ממוקד uh, בעניין הזה. אין לנו שיר כזה בשפה מדוברת בשום מקום ב בתקופה ההיא, בינתיים. Uh, <coughs> בלטינית יש לה מנזרים, אבל לא באורך כזה. ולא עם התמורה הזאת, כי הנזיר היה יכול ללכת בשעת הפנאי שלו או בשעת העבודה שלו גם לספרייה של המנזר ולקרוא את המקורות אה, במקום. הבעיה הכי גדולה היא שאני יכול לקרוא בעצם מחלק א' ולקפוץ לחלק ג', ואני לא יודע למה יש לי חלק ב'. חלק ב' זה, אם אתם מוכנים להקשיב לי, אני אתן לכם. Et a Zehutschelachem, et a Zehuta historischelachem, et a Mikuma historischelachem. Wir sollten beätze Makana Tmura. Okay? Ach okay. schaff. Text. kamadakot Kot. Wir hear, horten jede Singen von alten Dingen, wie schnelle Beliede fuchten, wie sie weste Buche brechen. Ach מה שמטריף בריפוארץ שיש תנועות קצרות, בינוניות וארוכות, יש התאמה ויש אורך שונה של יצורים. זה הופך את זה לשפה מאוד מאוד דינמית, ואתם וה... יכולים לראות את זה לפי החרוז, שזה חרוז שיכול לדלג, ויכול להיות, ויכול להיות מאוד מאוד מעניין אם מופיע הצליל. שיה ואין, זה כבר מספיק בשביל לבנות חרוז וכל היתר יכול להיות uh, שונה. אני עכשיו רוצה אבל לעבור יותר לתוכן, כן? שמענו כבר הרבה את השירות על דברים עתיקים, איך נלחמו גיבורים זריזים, איך הם פרצו ערים uh, בצורות, uh, ערים קיריות uh, בצורות, איך ניתקו חברויות אמיצות. איך עבדו uh, כלל מלאכי שליטים? כלומר, אפילו מלאכים חזקים וגדולים עבדו. עכשיו הגיע הזמן שנחשוב איך נגיע אל סופנו שלנו, המשיח שהוא אדוננו הטוב, איך הוא עושה לנגד עינינו אותות רבים. חבר'ה, כאן המדבר כבר איבד את כל היהודים שהיו בשוק ושמעו את שירתם עולה הזאת. כי הוא מכניס את זה כבר בהתחלה. אבל כששומעים את השיר בפעם שנייה ובפעם השלישית, ויש שם את החטיבה של ההיסטוריוגרפיה באמצע, אולי כן יהודי שמדבר את השפה המקומית, והיו כאלה, כמה מאות, יכלו להבין את השיר הזה, ולהכיר את התפקיד שיש לשיר הזה. אוקיי. עכשיו, כפי שעשה זה כבר על הזיגברג, שזה המנזר בזיגברג, על ידי האיש היקר, הגמון הקדוש, אנו. וכאן הוא עושה טריק. דן הייליגן בישוף אנן. הוא לא אומר הבישוף סנקט אנו. הוא לא אומר, כי הוא יודע שהוא עוד לא. אבל הוא מקרב את המילים על ידי תואר. למילה בישוף, למילה הגמון. וככה אנחנו רואים שעל מה הוא בעצם, לאן הוא בעצם חותר. לכן עלינו להישמר, אם נרצה עוד להגיע מחיי הגלות האלה אל עבר הנצחים, כדי שנחיה שם תמיד. המילה אלנדן, אתם מכירים בעברית, בעיקר כשאתם יושבים באשכנז, זאת המילה עלוב, שמופיע כשם, תוספת לשם. של האנשים שיושבים בגלות וכן הלאה. אלנד, אלנד אומר גלות, כן? הגירה ודברים כאלה. אוקיי. אז אנחנו כאן יכולים לראות שהטקסט הזה מציג את הנושא שלו. אוקיי, חבר'ה, אני רוצה לתת לכם חומה לחשוב איך אתם מגיעים לעולם הבא. בתחילת העולם, אז היה אור וכן כל, אז יד האל הקדושה, בראה את המעשה המופלא כה רב גוני. עכשיו אתם רואים בתחילת העולם, רגע, איפה אתה מתחיל עכשיו? מבראשית, או-אה, כן? זה יש לנו עוד ערב, ערב ארוך לפנינו, אם הוא רוצה עכשיו להגיע מ... <laughs> מן הבריאה לאנו, כן? זה סתם, אופס, אה... אוקיי, לא, עכשיו, צריכה אני... זה צריך לסיים. וזה ל... לעבור. אוקיי, okay, לא, כאן יש לי פשוט את הטקסט ב... בשלמות עם ההתחלה של פירוש, ש... על השקופיות, אוקיי. Okay. Okay. עכשיו, השיר מתחיל כמו שיר אפי קלאסי, כמו שירת הליבלונגים. Uh, בזה שמישהו מזמין לשמוע את האנשים, אתם רוצים לשמוע על גיבורים, על מלחמות, על דברים כאלה, ואז הוא מיד גונב את ההצגה ואומר, חבר'ה, לא, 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 ניבלונגן, אתם לא תקבלו הפעם פה וכן uh, הלאה, uh, אתם מקבלים עכשיו בעצם שיר כנסייתי, אבל אני גם מודע לזה שזה מה שאתם רוצים לשמוע. עכשיו, מה שיש כאן בשיר הזה, זה עדיין, אף על פי שהטקסט הוא כתוב, יש את העניין האוראלי שהוא פונה לקהל באמצע השיר. כל הזמן. אם תבקשו לדעת את התחלת הקריות, את תולדות הערים בעולם, ההיסטוריה האנושית, אני מוכן לספר לכם, כן? את האיש היקר עד מאוד, אנו רוצים עכשיו להביא כנושא הסיפור. כן? הוא שובר את הביצוע כמו ביצוע בעל פה. וזה מלמד אותנו שהשיר הזה לא היה מיועד לקריאה, אלא היה מיועד לביצוע. ואיפה? אוקיי, שם יש לי את המפה של מרכז קלן מול העיניים. <coughs> כאן הדום, כאן הריין, כן? כאן השוק של האנשים, של הסחורות, וכאן למעלה העיר. איפה שכאן האזור הכחול זה, זה הרובע היהודי, אתם רואים במקום מאוד מרכזי ליד השוק וליד המתחם הקדוש של, של הארכיביישוב, <coughs> אבל כאן למטה היו אזורים למסחר, ובאזורים למסחר הזה היה אפשר להביא את השיר הזה uh, במזג אוויר, רע, uh, כשבדיוק יורד גשם או משהו כזה. יש לבן אדם אפשרות לבצע את השיר, לנסות לשכנע את האוכלוסייה של קלן מול האוכלוסייה הזרה האחרת, להציג להם חברים, קלן היא עיר קדושה, ורק יש כאן עוד בישוף אחד שמחכה בתור שלא קיבל את התואר, כן? וכאן, עכשיו אנחנו רואים כאן את העניין, נו איסית, עכשיו הגיע הזמן שנחשוב מה בגורלנו. עכשיו האינדיבידואציה הזאת מן הסיפור הכללי לגורל האישי בסופו של דבר יגמור, יגמור, יגמור את ימי הביניים. שם בנקודה הזאת לחשוב על הגורל הדתי האישי מתחילה הרפורמציה. אבל השיר הזה הוא מאוד מאוד uh, מיוחד בעניין הזה שהוא מדגיש את הגורל האישי, כן? עכשיו, אנחנו מגיעים לבריאת, ה... לבריאת העולם, ועכשיו מתחיל המאבק הזה של הטקסט הזה, יש, הוא לקח באמת ממיטב הספריות שבעולם, וכשהוא בונה עכשיו כאן את הספר הזה, אז הוא לוקח לדוגמה ההבחנות של סיפורי קדושים על מרטינוס הקדוש בצרפת, ומשלב אותם כאן פנימה, את ההבחנה הזאת, על מה מותר לכתוב ספרות ועל מה כדאי לכתוב, יותר כדאי לכתוב ספרות, וזה בדיוק על המידה האלוהית. והטקסט הזה משולב כאן פנימה ברמיזה עבה שמי שמכיר אותו מן המנזר, אבל זה הפעם הראשונה שאנשים מחוץ למנזר יכולים להקשיב לו. עכשיו אנחנו קוראים כאן את המשפט הזה בתחילת, ה... בתחילת העולם, ובשבילנו בראשית ברא אלוהים וכן הלאה זה ברור לנו. אבל בתרבות הנוצרית יש עוד התחלה, עוד ספר שמתחיל במילים אינפרינציפיו, בראשית, וזה ספר יוחנן. ובספר יוחנן, הבריאת העולם נעשה על ידי הלוגוס שהוא ישו, והוא גם הסוף של העולם. זאת אומרת, יש כאן עניין שהוא משלב בצורה מאוד מחוכמת אינטר-טקסטואליות של, של, העולם, של העולם הנוצרי. רוצה, עכשיו, רק, פרשותך, כן. אנחנו, השעה תשע וחצי, יש לנו עד עשר, אני רוצה גם... שנשאר, נשאיר קצת זמן לשאלות. כן, בסדר, אני יותר מיד. נעשה... כן, אני רק רציתי להראות את האופי הזה בחלק הראשון של, ה, של הטקסט, שאני לא יכול להגיע אפילו לכל המקורות, כלומר, הקובץ שלי נראית ככה, שאני עשיתי מהדורה של הטקסט, תרגום של הטקסט, פירוש של הטקסט, ומקורות להבנת הטקסט. כי אי אפשר לשלב את כל המקורות שהוא משתמש בהם, והמנעד הוא, הוא ענק. כלומר, מישהו... לקח מלוך חופניים ומביא מול סוחרים ואומר להם חברים אני בא לכם עכשיו לספר את העולם. יש לנו דוגמה בפעם הראשונה הוא משתמש במילה רוח בגרמנית גייסטין. זה פעם ראשונה שמישהו משתמש במקום שד המשמעות שד במילה גייסט בשביל הרוחניות. זה המהפכה בגרמנית, מפני שהוא מחפש מילים למה שהוא קרא, שהוא קרא בלטינית, כן? ו וכאן יש, בטקסט הזה יש אין ספור מהפכות, אני עכשיו מדלג קדימה כדי פשוט אמ� להגיע לסוף של החטיבה הזאת, ובסוף החטיבה הזאת שהוא בעצם בונה את העניין של הנה העולם נברא, הנה העולם נברא ואז מגיע האדם הראשון. האדם הראשון הוא מיוחד כי הוא לא אלוהים והוא לא עולם, הוא משהו כזה ביניים. אבל לכן השטן יכול להפיל אותו, והנה זה הסכנה של הקיום האנושי. אבל עכשיו הוא בעצם מביא את השיר כבר במבוא שלו בעצם לפאנץ' הזה שהוא אומר Uh, כן, uh, כפי שנודע גם על אנו הקדוש, על כן אנו מהללים את המשיח בשירה. לא את אנו, אבל אנו כבר מובלה בפנים. אנו הוא המתווך של הידע שהוא פרס עד כה. ועכשיו הוא מוצג כמישהו שבנה את הכנסייה והפך להיות בישוף וכן, והוא בעדינות, בעדינות, לא מוכן להזכיר שהוא היה בן אדם זר, עם מבטא זר. Uh, ממעמד לא ראוי וכן הלאה וכן הלאה ועכשיו הוא צריך להסביר מה הוא עשה כי הוא דואג רק uh, שנייה כי הוא דואג לעיר כה מכובדת כן, כן היא הקריה המכובדת ביותר אנו הקדוש אתם רואים כאן שבשביל זה הוא נותן לנו את התואר סיינט אנו כן הביא את הכבודה לבית טוב, אוקיי? זאת אומרת, זה, זה הרעיון. עכשיו אני קופץ uh, לעניין, אבל צריך שוב להסביר את המבנה. עכשיו הוא בונה את אנו כבונה ערים. אף על פי שכולם יודעים שיש ערים קודם לכן. אז הוא מתחיל, כדי להקנות כן משמעות, הוא מתחיל בתחילת מה שידוע על תחילת הערים בעולם. בבל וכל מיני דברים כאלה. מצרים. המיתולוגיה הקדומה ביותר ממקורות לטינים. אחר כך הוא בונה את השלטונות של ספר דניאל, אחר כך רומא, אחר כך העזרה שאנשי גרמניה לקיסר, והנה, הכל זה מביא לקלן בתפארתה. קלן היא עיר עולם. השיר הזה, אתם עכשיו, כאילו, כן, על ידי שמיעת השיר, אתם יודעים עכשיו שכן, היא לא סתם הקצה לפני הביצה הצפונית, אלא זאת העיר שהיא חלק מתולדות העולם. ולמי אתם יכולים להודות, כן? וזה עכשיו מביא שוב... רק שנייה. רגע, אני רגע צריך לעשות את זה פה. מקווה שזה יעבוד. אוקיי, בטכניקה הזאת הקישור לא עובד. אני רגע מנסה... אני עכשיו עובר את החלקים שכל תולדות העולם מתגלגל, כל התולדות הערים בעולם הידוע מתגלגל לפנינו כדי להגיע עכשיו לחלק האוטוביוגרפי ש... Uh, ששם הוא מספר uh, על אנו. אוקיי, okay, כאן. את האיש הגקר עד מאוד אנו רוצים עכשיו להביא כנושא הסיפור. ואתם רואים כאן, החלק החדש מתחיל בפנייה לקהל. הקהל, בוא בו כמה במראה uh, למי שמשתדלים לשאוף למעלה ולאמת. כאשר כיסא היינריך השלישי נתן את אמונה באותו אדון ורצון האל התממש באשר הוא בקלן התקבל בשבחים. שקר גס. או הצגה ככה, שעכשיו, אתם כבר רואים, אתם רוצים לחיות בקלן הגדולה, אז יאללה, אז תשכתבו קצת את ההיסטוריה מלפני עשרים שנה, ועכשיו הוא הפך להיות איש גדול. הרעיון הזה שהשיר הזה לאט לאט עובד על הסילוף של התמונה בהעצמת בה, בה, הקהל ככל נעים ב, להודות לאנו. והנה Uh, בפוליטיקה, כן, וכאן הוא בוחר בתמונה מאוד מאוד יפה, כן, uh, כלומר, כשהוא היה, מפנית אופיו, היה גלוי לב בדבריו, למען האמת הוא לא פחד מאיש, שיטה מאוד מעניינת להציג אותו, כמו אריה הוא ישב לפני הנשיאים, כמו זה הוא הלך בין הדלים. תמונה ספרותית מאוד יפה, לא כל כך מגובה במקורות. לטיפשים הוא היה קפטן, עם הטובים הוא היה רחמן. הלוואי, מה שנקרא. עכשיו, הרעיון הזה שהוא עכשיו בעצם עובר, והוא בונה את, גונב מכל הבעל היד לכיוון כן. וכאן אני רוצה רק להביא דוגמה, אחד סיפור, אחד קטן של הסיפור הניסים שלו. כפי שאנשים בלילה כולם היו ישנים, כך הוא עצמו קם כאיש הטוב עד מאוד. בהתפללו את תפילת התחנון בתשע בערב, אנחנו עכשיו בשעה, בשעה כזאת, הכנה שלו, הוא ביקר בכנסיות במנזרים רבות. הוא נשא איתו את תרומותיו, עניים הוא מצא די, מי שלא היה להם מגורים, ושם ציפו לו. שם שכבה עם ילדה אותה אישה ענייה שאיש לא דאג לה. לשם הלך ההגמון החסיד, הוא הכין לה בעצמה מיטה יפה, כך שבצדק ראוי לכנותו אבי כל היתומים. מה הבעיה? מי ראה? ומי שמע? בתשע בערב? אין לזה עדות. ראי שזה מודה בעצמו. שהוא עשה את זה off the record. אבל בשיר זה נשמע טוב, ועכשיו הטקסט הספרותי יוצר אה, את המציאות של הדמות. עכשיו, זה המהלך העיקרי שהשיר עכשיו עושה לאורך אה, אה, כל הסיפור שלו, אני רק רוצה להגיע עכשיו לקטסטרופה שלו, איפה בפרק אה, כן. אה, מ', וגם כאן הוא עושה את הממלכה שלו uh, מאוד גדולה, הנה העיר עולה לגדולה, הוא עושה את כל, ה, uh, את כל העבודה הפוליטית. Uh, אחר כך התחילה המריבה הרעה שבגללה איבדו אנשים רבים את, uh, את החיים. 1074. כאשר התערער השלטון להיינריך הרביעי. זה בעצם כלל... Uh, כולם אחראים, כן? גם אני אחראי, אבל כולם אחראים. אז כל גרמניה הייתה בבעיה. רצח, שוט והצתה, השמו את הכנסיות ואת הארץ, מדנמרק עד אפוליה. כן, זה רק מקרה אחד. מארצו של קהל הגדול עד הונגריה, ממערב עד מזרח. איש לא היה יכול לעמוד כנגדם, אפילו הם רצו להת... להתאחד בנאמנות. הם יזמו מסעות מלחמה גדולים. נגד קרובי משפחה ובני ארצם. השלטון כולו הפנתה את כלי נשקו אל תוך קרביו, אל עצמו, מלחמת אזרחים, גם אם ביד אחד הוא היה מנצח, הוא מתנגד בעצמו. ובתוך זה, שישכבו גביעות המתובלים מפוזרות ללא קבורה, יהיו נבלות לנובחים, מזכיר למישהו משהו, לזאבי הם לא מכירים מה זה זאבי ערבות מן התנ״ך, אז הם מתרגמים את זה זאבי יערות האפורים. אז כאשר אנו הקדוש כבר לא האמין בהשלמה, אז הוא מאס בהמשך חייו. וזה התפנית. הוא מכסח בעיר, וזה מתואר כאילו חלק מן המהומה הכללית העולמית. אין שום בעיה. עכשיו עובר עליו תהליך אה, מרתק. הוא, הוא הופך להיות חולה. הוא פורש מן החיים הפוליטיים. הוא, יש לו חזון לילה, ששם הוא רואה שכל הבישופים הגדולים שהוא מעריץ, יושבים למעלה בגן עדן על קתדראות של זהב. יש קתדרה אחת אה, ריקה, והוא כבר רוצה להתיישב עליה, ואז הוא מגלה על, על הבגד שלו כתם. הוא לא יכול לשבת. ואז הוא צריך לחזור. למחול לקנאים על המרד שעשו נגדו, לקבל עליו ייסורים גדולים, ואז uh, הוא יכול להיות, uh, ואז הוא יכול סוף סוף בייסורים גדולים למות. עכשיו, כאן אנחנו רואים איך האיש הזה מוכשר פתאום בעיני הקהל שלו להיות, לקבל את התמיכה שהוא צריך לפי השיטה להפוך קדוש, על ידי התמיכה העממית. זה לא מצליח, מאה שנה אחר כך הוגש התיק לסוף. עד כאן הצגת הדברים. אני, כן, ככה צריך לתאר אותו בסוף ימיו. זה אנטוניס פייאס, אותה מחלה שבאה מאכילת פת קיבר באותה תקופה באזור של... ארגוטיזם שצריך. זה נקרא. מה? ארגוטיזם. כן, ארגוטיזם, שזה מחלה איומה נורא, מכל התיאורים שיש לנו עליו, זה מה שהוא עבר, אבל ככה הוא הופך להיות לאיוב, וככה הוא הופך להיות משלם על חטאיו בחייו, והוא יכול להיות קדוש בעולם הבא, וכן הלאה וכן הלאה, כן? זה הסיפור שעובר כאן. עכשיו, התיאור הזה של גן עדן הוא פשוט מדהים, שהוא גם מופיע בגזרות תתנו, בקרוניקות. מופיע המוטיב הזה שמתארים את העולם הבא לאן שתגיעו כשאתם מוכנים למות על קידוש השם. אבל זה כבר שוב סיפור אחר, מה שאני רציתי להציג זה השיר הזה שבעצם פורץ את החומות של המנזר, יוצא אל הרחוב בשפה המקומית שהיא משותפת לבאי המקום או לנמצאים במקום. משלם, אם אתם כבר באתם ועמדתם פה בבוץ, אז בהתחלה שקעתם את הקרסוליים, אחר כך עד לברכיים, אבל עכשיו בסוף אתם מקבלים גם סיפור טוב, איך אתם יכולים לנצל, ולאן תגיעו בסופו של דבר, ונעביר את התמונה הזאת, <laughs> כן? ו... ואז יש לכם את ההצלה את ההצלה מן המוות, מן האלנד, מן הגלות הזו, וכן הלאה. זה המהלך. שהוא, ש, שהוא מציע. זה לא עובד, בסוף מכינים תיק, ואחר כך מחליטים בקוריה ברומא, שהוא קדוש, ואז המנזרים מתייחסים אליו קדוש. עממי אנו, קדוש עממי הוא לעולם לא, אה, לעולם לא הפך באזור קרן. כן? יש מעט מאוד ייצוגים אומנותיים שלו, מעט מאוד מזבחות בכנסיות שמוקדשות לו, אבל כאיש, שמייצג את המהלך הזה של ש... כנסייה שולטת עלי אדמות, הוא נציג מופתי לכל, ה... לכל הדעות. אוקיי, עד כאן. עכשיו. אני סוגר? כן. Yeah. תודה רבה. אותי זה שיר מאוד, ואני... טוב, מתחבר בהרבה מאוד רמות, אבל אני חושב שכדאי לפתוח לשאלות והערות. תודה פיטר, התרשמתי במיוחד מהשילוב הנהדר של חומרים שהבאת בפנינו, היצירות האומנות, הממצא החומרי, השירה, המפות, באמת נהדר. האם תוכל להסביר לנו למה מאה שנים אחרי מותו או אני אשאל אחרת, מה, של מי האינטרס, מאה שנים אחרי מותו, להפוך אותו לקדוש? האם זה לתפארת העיר קלן, או שיש כאן אה, אה, סיבות אחרות? ומניע, מה, מה יכולים להיות המניעים, אה, מן הסתם הפוליטיים, כן, להפוך את האיש הזה לקדוש? אז זהו, אז הפוליטי נגמר, כי הדור כבר לא זוכר בדיוק מה הוא עשה, והמשפחות בחלקם הצליחו, מי ששרד חזר לקלן וזה, יש בישופים אחרים, אבל בעיקר מי שדאג לזה היו המסדרים, שזכו לייסוד של מנזרים על ידו, והם רצו את הייסוד על ידי בן אדם תקני. שהשמץ הזה לא יהיה עליהם. אני, וזה גם מסביר חלק מן האופי המאוד רשלני, שפשוט לא, לא פשוט בהרבה מקרים, זה פשוט בשביל לתאר אותו טוב יותר, טוב יותר, טוב יותר, זה, הגרסה הגרסה הזאת של מאה שנה לאחר מכן, היא, היא, היא לא תחבולנית כמו השיר הזה. היא פשוט כל כך תפורה גסה, אז אני מניח שזה פשוט בא מאותם מנזרים שבאזור קלן, בתוך קלן, ושל הבנליקטינים לאורך הרנוס, שהם היו מעוניינים שיזכה לקדושה. אבל כאמור, מעולם הקבע שלו לא הוחזר לכן. זאת אומרת, זה... כאילו, היו כנראה פוגעים בו. אז לכן... אבל בזה הוא לא שונה מארכיבישופים אחרים של כמה וכמה כאלה ש... ובמאה ה-18 כל הארכיבישופים של גרמניה גרים מחוץ לעיר. כי העיר, על ידי אותה העצמה בזהות היסטורית, בזהות אינדיבידואלית וכן הלאה וכן הלאה, הופכים להיות בישוף כבר לא שליט. אם אתה שליט דה פקטו או פרופורמה, אז בבקשה הבישוף מיקלן יושב בבונה, הבישוף, כאילו, זורקים אותם, זורקים אותם החוצה מעבר לתלפיות, מה שנקרא. כן? זאת אומרת, זה הולך קצת יותר החוצה. אבל, אבל כן, האינטרס הוא, האינטרסים הם... עכשיו, יש עוד דבר שבמקומות אחרים, אצל אנשים אחרים, פועל הרבה יותר חזק, וזה העלייה לרגל. שזה עסק כלכלי, ליד כל קבר קדוש יש גזלן, וכל גזלן צריך לשלם <laughs> דמי uh, חסות או, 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 או מיסים, אז uh, יש ירידים, הכל זה באנ... אצלנו לא מתפקד, אז זה השלמת uh, עניין. הבישופים לפניו נישאו על כתפי העיר לקדושה בלי שום בעיה. כן? זאת אומרת, זה... אבל הם לא התנהגו בצורה כזאת כמו שהוא גרה. כאן זה רק נרמז איך, איך הוא התנהג בשיר. אבל במקורות זה די... זאת בעיקר החבר הכי טוב שלו, שלמד ביחד איתו, כותב עליו דברים מאוד שמשתמע מהם, שהוא באמת היה איש קשה מאוד. זה, זה מעניין מאוד שכאילו... אין, אין, אינטואיטיבי שאנשים אה, מס, מנסים לפאר דמויות באילן היוחסין שלהם, אבל כאן הם מנסים לייפות או לפאר את הפטרון שלהם. נכון. זה, כן, כן. זה... כן, אבל שוב, כן. השיר בדיוק הולך על אותו כיוון, כן? אני אתן, לה, אתן לכם משהו, אז תיתנו לי גם קצת תמיכה בנו. כן? אני אתן לכם זהות היסטורית. אני אספר לכם את הסיפור שלכם. כן, מיכל. תודה. שע. כן. מיכל, אני... כן. מיקרופון. כן, כן. Uh, תודה, פיטר. זו הייתה באמת הרצאה מעניינת ומרתקת, במיוחד עבורי, שאני עוסקת בקדושים וקדושות, uh, ו... לא, לא יכולתי ככה להתחמק מהתחושה שהשיר הזה הוא קצת, קצת דרשה. זאת אומרת, גם אתה הזכרת שבעצם יוצאים עם, ה, עם השיר המאוד ארוך הזה לכיכר, מעין אלמנט של הטפה ודרשה באמתלה כזו שיש דמות שקוראים לה אנו, אבל הוא קצת משני לסיפור, אלא בואו תשמעו... את תולדות העיר, בוא נפאר דברים אחרים. זאת אומרת, זה נראה לך משהו שהיה במחשבה המקורית של הכותב, שהשיר הזה יהפוך לאיזושהי דרשה? אז אני לא רואה בזה, כלומר, שוב, אנשים קוראים, קראו את זה במחקר כדרשה, אבל אני רואה את זה עדיין כאקט רטורי. כלומר, אני חושב שיש כאן תחפולה רטורית של משא ומתן. כמו שהקהל היה אמור לתת למועמד לקדושה את ההסכמה שלו, השיר הזה נותן לקהל שלו ידע וזהות היסטורית, תרבותית, שלא היה להם גישה על זה. בזה שהמחבר של השיר עבר לשפה מדוברת. עבר לשפה שאין בה שירה, שאין בה טקסט. הוא לא דיבר בפרוזה, אני מניח... אם היו ניסוחים בפרוזה, הם פשוט לא נשתמרו. אבל לכן, יש פה פן של הטפה, יש פה פן שהוא כל כולו ניסוח מאוד מאוד נוצרי בסיסי, כן? ולכן אמרתי, כשהוא מקשיב יהודי בשוק, שמתעסק עם אותם אנשים שם באותו אזור, בדאונטאון, כן, בשוק, הוא היה מאבד אותו מן ה... די בהתחלה. אבל אחר כך שומעים שם דברים שלא שמעו, לא היו ליהודי, שלא היה לו נגישות לספריית נזירית, לא היה לו שום אפשרות לגשת לשם. אז זה מעניין. גם, גם ההיבט של השפה, כי אתה אומר, זה בעצם מה שאנחנו קוראים לו ניב מקומי. זה הרבה יותר מונגש לקהל הרחב. נכון. נכון. עכשיו, זה המאפיין של דרשות בדרך כלל. שיש פה טקסט מעורב כזה, או קטעים מעורבים, אבל כאן הטקסט הזה, כן, הוא לפעמים משתמש במילה לטינית כשעוד אין לו מילה בגרמנית מוסכמת לדברים האלה, כן? אבל זה בדיוק מראה שהוא בעבור מטבע אינטלקטואלי, הוא מצפה, חבר'ה, תמחלו, תמחלו, גם אתם לא, כן? וזה לא עבד. אבל הטקסט נשאר, תודה, לפחות בשביל מישהו שמתעסק בפאזל אינטרטקסטואלי כזה. אמיתי, בבקשה. תודה רבה. קודם כל היה נורא מעניין, כמו תמיד ובכלל, ולומד המון מזה. ודבר שני, מעניין אותי, כי הזכרת בהתחלה את המוצא שלו, המוצא השוואבי הזה, הדרומי הזה, שלא מקומי, ומאוד גם, נראה יותר גרמני גם מ... מאחרים שנמצאים בעיר הזאת. אז השאלה זה, מה המקום שלו כשהוא באמת בוחר בוורנקולר הזה ובא, ובסוג הזה מול, מול אוכלוסייה אחרת שיש בעיר הזאת? או, או מבחינה מערכית, למח... מה... מבחינה זה, איך, אם זה מין התנגש אה, כזה עם אוכלוסייה של רומאנס כזאת או, או שלא. כן, אז זהו, אז זהו. אז, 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 אז מי, מי שכותב את השיר בדיוק רוצה, רוצה לעשות את ההפך, הוא רוצה לשבור את ההזרה, כן? לכן הוא בוחר בעצם ספתח לספרות הריפוארית, כן? כי אף אחד עוד לא כתב בשפה הזאת, כולם מי שכותב, מי שמחזיק משהו ביד כדי לכתוב, כותב בלטינית, כן? ולא בשפה המקומית. אז יש כאן משהו מאוד גדול, ושוב, העניין של בישופים בגרמניה שלא מדברים בניב המקומי, זה נחשב כמכשול מאוד מאוד רציני. כן? זאת אומרת, יש את זה גם סב... זה קשור קשר הדוק למה שדיברת עליו עם הנושא של חרב המשפט. קשה כן. מאוד לבצע משפט כאשר אתה לא מסוגל, אתה צריך תיווך אל המקומיים. כן. והוא התקשה בזה, כלומר, שוב, כולם מדברים עליו ככה שהוא היה איש מאוד קשה בתקשורת, בין היתר, כי זה לא הלך לו הערוץ המקומי, כן? אבל שוב, זה, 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 ולכן, אני, שוב, אני קורא את השיר הזה כאקט תקשורתי שמנסה את מה שהתפקשש בפוליטיקה, הכוח, הפעלת הכוח לתחום הדתי, מישהו מנסה לתקן את זה מתוך... פתאום את האזוטרי במנזר, הוא רוצה להוציא החוצה ולתת את זה לעם ולהגיד, הנה אני פותח לכם ולכן תפתחו גם אתם. האמת שזה נורא מעניין, כי כאילו אנחנו רואים את זה קצת יותר מאוחר באיטליה, את השימוש בשפה מקומית, אז זה באמת יוצא כאילו מאוד יוצא דופן. אבל, אבל זה בדיוק הסיפור בימי הביניים, האיטלקים יכולים כל הזמן לשחק עם הלטינית. האירים לדוגמה לא. האירים היו מלמדי הלטינית בימי הביניים. למה? כי האירית לא מתחברת ללטינית. אז הם היו צריכים בעצמם ללמוד לטינית וללמד לטינית במנזרים, וכך באירית, כל, כל הסקוטים, מה שנקרא, במייניים, הפכו להיות הלטיניסטים הכי טובים, כי למדו את השפה לא במעבר מן השפה המדוברת לתוך אל הלטינית, אלא למדו את זה כשפה זרה. <laughs> אז הדגם האיטלקי של המעבר, כמו, כמו שבעברית יש בין עברית לארמית, כן? יש כזה מעבר בתקופות ש... ש... רגע, זה, כן? ופתאום מישהו צריך ללמוד את זה כשפה זרה. וכאן מישהו מקומי לקח על עצמו, משכיל מאוד, ו... וכותב בשפה, ה... בשפה המקומית. אנחנו, יש לנו בדיוק עוד שתי דקות, אז אני, אני, אני רוצה קודם כל להודות, כי זה היה מופלא, וכמו שדניאלה אמרה, זה... זה טור דה פורס, גם מבחינת המקורות, גם מבחינת האמצעי המחשה, גם מבחינת החומרים המטריה שעבדת איתה, היא מדהימה. זה שיר הלל לעיר, לקולון, ואני מקווה שאתם כולכם השתכנעתם שהיא באמת העיר החשובה ביותר מצפון לאלפים בתקופה שבה אנחנו, פיטר ואני עוסקים, היא... איפה מחכים בקוצר רוח, נוספת. כן, לא, לא, לא. אנחנו, לא, אבל זה, זה... אני חושב שמה שבעצם פיטר הראה פה בצורה מאוד מאוד יפה, זה שיש בעיר הזו גם רב תרבותיות, גם חשיבות עצומה למסחר, ועל כן גם הסיפור היהודי מתחבר אליה בצורה מאוד מאוד יפה. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על עיר שהיא באמת פלטפורמה, לדו-קיום מאוד מעניין בין כמה וכמה תרבויות, היא נקודת מפתח, היא נקודת מפגש בין תרבויות, גם התרבויות של האזורים הנדרלנד, כן, האזורי השפלה, גם התרבות של הריין, גם התרבות של גרמניה תחתית וגם התרבות של מעבר לים, כלומר אנגליה, שגם היא קשורה בתוך הסיפור הזה, קשר הדוק שביטר רמז עליו. כלומר, אנחנו מדברים פה באמת על מקום שהוא מבחינה תרבותית, הוא מחולל תרבותי מאוד מאוד חשוב, מעבר למסחר, מחולל תרבותי חשוב. והחיבור הזה עם הרשת של המנזרים הבנדיקטינים והפלטפורמה שהסיפור של אנו מעניק לנו, עם השירה הזאת שמייצרים אותה, היא באמת מופת, וכמו שפיטר הראה בצורה מאוד יפה, היא מפתח להבנה של כמה וכמה עולמות. אז אני ממש ממש מודה, וזה באמת היה נפלא ביותר. תודה לכולכם שהשקעתם ובאתם ונשארתם ערים עד עשר בלילה בימים... כן, כן, גם אני מודה. אני מוכרחה להודות גם שתכננתי כל כמה דקות לבדוק מה קורה בחדשות, אבל נזכרתי רק בתשע וחצי. אז זה סימן שהצלחת להשיח את דעתנו, דעתי לפחות. רציתי להודות לך ששעה וחצי לא חשפנו על המצב. כן, כן. ואתה בהחלט עוסק בזה המון שנים, כי מצאתי את העותק שהדפסת לנו פעם באיזה סמינר ב-2018 של השיר הזה. זה זאת הטיוטה... עד שאחד הילדים מצא אותו. אבל גם אני, זה כמה קישקושים שלי, זאת מן הטיוטות הראשונות, שניסיתי להפוך את הטקסט לעברית, כדי לבדוק אותו, עד כמה הוא בכלל קליט, כאמצעי תרבותי. כי לי euh, זה קרה עם הטקסטים הפיוטים שטטנו הפוך, כשגרמנים ביקשו ממני לתרגם את זה לגרמנית ואמרתם, אבל אתם הזמנתם. כי זה טקסטים כל כך קשים לקוראי גרמני לקרוא, אז uh, uh, וכן הלאה, אבל אתם הזמנתם. אז כאן אני לא הייתי בטוח אם אף ישראלי יזמין את השיר של אנו, אבל אני מקווה שמתי שזה יהפוך לספרון של uh, כישורים תרבותיים, ואולי הדגם הזה של uh, קהילות שאלה משותפת, כאילו שמסביב לבעיה משותפת מזדמנים מקומות במקומות מסוימים. הבנליקטינים כאנשי ספר והיהודים כאנשי ספר, יש להם פתאום בעיות מאוד דומות ופתרונות בשימוש של ספר, ביצירת ספרים, בבניית ספריות, וכל ההיבטים האלה, כן, היו שם... מגעים ומה שמי שכן כן יכול ולא יכול להעתיק ולוקח וכן הלאה. ככה הנזירים הביניתינים לומדים עברית, כי הם רוצים להבין מה יש לומר על הצלב ואז אומרים להם לא, לא זה ארמית, <laughs> <laughs> וכן הלאה וכן הלאה. וכל כל כל הדברים האלה, זה, זה מן הדברים של, של, של קהיל קהילות מזדמנות. Uh, שמסביב לשאלות, כן? קוראים לזה אקדמיה, אני חושב, אבל בסדר, זה עניין אחר. יפה. תודה רבה. תודה רבה, ראיה. תודה רבה. כן, תודה תודה רבה. כן, שהיית איתנו גם בשעה המוזרה הזאת. תודה רבה. ושבוע הבא אנחנו מתכננים להיפגש פנים אל פנים בקבוצת קריאה שדימה ינחה על הסימביוזה בין דת לפוליטיקה, וכולם מוזמנים. לילה טוב. תודה. תודה רבה. להתראות. תודה רבה, פיטר, היה נהדר. תודה רבה. להתראות. היה יפה מאוד. ממש. אפשר היה לעקוב, פחות או יותר. יופי, הזדאגת מזה. פחות או יותר. Okay. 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 טוב, יופי, ראיה, אז אני מקווה שגם שבוע הבא, ואני אחזור אלייך לגבי האלון מחר, בסדר? אוקיי. Okay. טוב, לילה טוב, okay. ושקט, להתראות. ביי. Okay. תודה.